ערב טוב לכולכם, אם כך אפולה מקבלת את מכבי תל אביב. מה לעשות, קבוצה מאמצע הליגה השנייה פוגשת את אולמייטי מכבי תל אביב. מעניין מאוד איזה קרב הולך לבוא פה הערב. מכבי ל-11-8, 5 דקות 54, דרי מבחוץ, רק רשת, יאללה, שוויון עוד פעם, מבוס 4 דקות. אוחיון מצד שני נותן לכדור לבלו, דורך על הקו, לו, וזה שתי נקודות. כאילו הבחור הזה מספר 10, כבר אני רואה, הוא אומר, הנה בלו, הוא אומר, חבר'ה, אתם תזוזו ואני אשחק. הנדריקס עוצר את ההתקפה הזו לבד. ואורך היום מוציא את ההתקפה עכשיו. מציאה יפה של זיפמן. שתי נקודות טובות של דרי. הרבה מאוד שקט נפשי. שייר לא מציע להכניס את הכדור שלו. לו, עכשיו בשיטת אליהו. זה דיוק. באמת. כהן נותן הכדור ישר לידיים של שייר, במקום ללכת אל הסל ולגמור את זה. כן, ואפולה עושים טעות גדולה מאוד, נגררים לרק רשת של שייר, סוף סוף נכנס. מבסו את הילד. יפה, יפה למעל. יפה, יפה, טונדיק. שש שניות נותרו. פפלוקס להנדריקס מתחת הסל, אסיסט גדול של פפלוקס. ועוד פרסל בעבירה אחת, פרסל יפה מאוד של אפולה. איזו מסירה גדולה של דרי. כן, הגוף שלו היה בכיוון אחורה, הנה יפלו בזיקה. הגוף שהוא שוחרר ככה לבד, אין לו שום בעיה. אין לו שום בעיה. שייר לא היה מוכן למסירה, למה מוסרים לבן אדם שהוא עם הגב? מצד שני, שלושה יפה של מל מול אליהו. אליהו שם לו יד ולמל מחטיא, שייר ריבאונד. זריקה שהוא קפץ אחורה וזה למה שהיה קצר, הוא לא היה צריך לזרוק את זה. אליהו נותן עכשיו את הכדור לג'יימס, אסיסט יפה של ליאו אליהו. זה כששופט אומר עכשיו בהתקפה הבאה אני אשרוק שלוש שניות, אין לו בעיה למצוא כזה דבר. איזו מסירה רעה. אוחיון אומר, הנה אני בא ומטביע. מה אתה אומר על זה? אומייגאד. יוגב אוחיון, 1.89 מטר, אבל איזה ניתור. מה, ביטחון זה דבר מאוד חשוב בספורט. אתה משחק גולף, אתה יודע כמה זה חשוב. הנדריקס עולה לסל. אסיסט נוסף לשייר. הולך את פפלוקס לדרך פפלוקס. קודם כל רואה למי אפשר למסור. פפלוקס ויורם אוחיון במשחק יפה עם אליהו. נקודות יפות של מכבי תל אביב. זהו פסק זמן, 104.75 למכבי תל אביב. והמשחק הזה מסתיים. רשמו למען הרקורד את התוצאה הסופית. מכבי תל אביב 116, הפועל אפולה 86, מכבי תל אביב בחצי הגמר.